שלום, שמי רן ברזיק, אני מתכנת, אני כותב באתר אינטרנט ישראל בעשור האחרון על תכנות, אני גם כתב בארץ, אני כותב על הפרצות, אבטחת מידע וטכנולוגיה בכלל, ואני רוצה לדבר איתכם על ספר, אבל לא סתם ספר, ספר על JavaScript. JavaScript, למי שלא יודע, היא השפה הפופולרית ביותר בעולם, משתמשים בה בהמון מקומות, בדסקטופ ובמובייל ובוויב כמובן, ובשרתים ואפילו לצרכי אבטחת מידע. אבל יש בעיה אחת עם השפה הזאת, לפחות בישראל. אין שום ספר אחד בעברית שמדבר עליה, שמלמד אותי. וחבל, כי ב-20 שנה האחרונות השפה הזאת כל כך השתפרה וכל כך השתכללה, נוספו לו יכולות חדשות ו-API'ים חדשים ותקנים חדשים, אבל אף אחד לא מלמד עליהם, לפחות לא בעברית. אז החלטתי לכתוב ספר על JavaScript, שמלמד מההתחלה ועד הסוף, מרמת המתכנתים המתחילים שעושים את צעדיהם הראשונים ועד הרמות המתקדמות ביותר, וכל אחד יכול ללמוד מזה משהו. מתכנתים צעירים כמובן, אבל גם מתכנתים ותיקים שצריכים ללמוד על תקן חדש או לחזק ידיעה באספקט מסוים. את הטקסט הזה שכתבתי, 40,000 מילים, יותר מ-200 עמודים, עם דיאגרמות וסרטוטים והסברים, העברתי לאורחים טכניים. 4 מהמתכנתים הטובים ביותר בישראל שמבינים JavaScript לעומק. דניאל שטרנליכט ויגאל סטקלוב וגיל פינק, וכמובן תום ביגלייזן, ישבו ועברו על הטקסט הזה פסקה אחרי פסקה, שורה אחרי שורה, תקנו, בהירו, הסבירו. אבל ספר זה יותר מטקסט. כדי להפוך טקסט לספר, אני צריך להעביר אותו עריכה לשונית, הגעה, הגעה שנייה, עיצוב, עימוד, המון המון תהליכים, כדי לקחת טקסט ולהפוך אותו לספר. ובגלל זה החלטתי לצאת בקמפיין מימון המון. בקמפיין מימון המון הזה אתם יכולים בעצם לקרוא על מה שיש בספר, את ראשי הפרקים שלו, לקרוא פרק אחד לדוגמה, וכמובן לקנות את הספר בהנחה. הספר הזה מגיע בעצם בהוצאה דיגיטלית, אפשר לקרוא אותו במובייל, אפשר לקרוא אותו על מחשב, אפשר לקרוא אותו בקידל, וכמובן לתרגל, כי יש שם המון המון תרגילים, הסברים ופתרונות, ושפת תכנות לומדים דרך הידיים, ככה לפחות אני מאמין. אז תסתכלו על האתר, תסתכלו על הקמפיין, תקנו את הספר בהנחה, ותעזרו לי להפוך את הספר הזה למציאות.